אנחנו רוצים ללמוד לעשות קידוד מחדש בג'אמפ, מה שנקרא ריקודינג, רק לעשות את זה בלי האופציה של ריקודינג, אלא בעזרת if statement, בעזרת משתנה if, שיהפוך לנו את העבודה להרבה יותר קצרה והרבה יותר מהירה. בואו נראה איך עושים את זה. אז יש לנו משתנה שנקרא salary, המשתנה הזה יש בו מזכורות, יש בו 674 תוצאות, 674 שורות יש פה, ואנחנו רוצים בעצם לחלק את זה. אז אנחנו רוצים לחלק את זה לשתיים. איך אנחנו עושים את זה? אז אנחנו פותחים משתנה חדש, נקרא לו salary 2, ונלך נלחץ על קליק ימני, נלחץ פורמולה, ונתחיל לכתוב if, נפתח סוגריים, נלחץ enter, נקבל את הביטוי הזה. מה שאנחנו צריכים להגדיר, אנחנו צריכים לקחת את salary, להכניס אותו לתוך האקספרשן, לעשות קטן שווה 10,000, אוקיי? וכל תוצאה שהיא קטן שווה 10,000, נקרא לה 0, התוצאה שלה תהיה 0, אחרת התוצאה שלה תהיה 1. נלחץ OK, ונקבל את salary 2 בדיוק עם ההפרדה הזאת של 0 ו-1. אנחנו יכולים גם לעשות הפרדות יותר גדולות ליותר קטגוריות, נפתח משתנה נוסף, נקרא לו salary 3, salary 3, ונלחץ שוב לקליק ימני, ואז על פורמולה, ונתחיל לרשום if, נפתח סוגריים, נלחץ enter, את הסלרי נגרור שוב פעם לתוך האקספרשן, נרשום קטן שווה 10,000, תן לי 1, ופה בביטוי הזה, במקום לסגור אותו עם 0, נרשום שוב פעם if. רגע, נלחץ על זה, ניכנס שוב, נלחץ if, נלחץ שוב על enter, ושוב ניקח את סלרי, נגרור אותו פנימה, נלחץ קטן שווה 20,000, נלחץ enter, ואם הוא קטן שווה 20,000, נלחץ על 2, נרצה לקבל 2 מהפונקציה, פה נלחץ על 3, וככה בעצם נסיים את הפונקציה, יכולנו להמשיך את זה ל-4 ול-5 ול-6, ולכמה קטגוריות שבא לנו, יכול להיות שיש איזשהו מחסום מבחינת הקטגוריות, אבל בעיקרון יכולנו להמשיך את זה להרבה קטגוריות פנימה. וככה בקלות ובפשטות אנחנו מקבלים בעצם את התוצאה, את המשתנה המקורי, את סלרי, מפוצל לשלושה משתנים, ריקורדינג שבמקום שיקח כמה דקות, לוקח חצי דקה גג.